עולה. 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 בקלות גם. סופה רפטור, מאור אלי מלך, טייק, שלוש. עולה. עלה. וואו. כל הכבוד. אין על הסופה, אחי. בגדול, אחי, אין על מאור. אין על מאור. מאור אלי מלך, אחי. מאור אלי מלך, סופה. מאור אלי מלך, מספר אחד. כל הכבוד. הנה עוד אחד, עוד אחד, עוד. עוד משתגע, עלה, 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 עלה. איפה נוח? איפה, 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 איפה